ערב טוב לכולם. הנושא שלנו הערב הוא תמימות בחיי הנישואין. בפרשת השבוע שלנו, פרשת פנחס, השם סופר את עם ישראל, אומר למשה רבנו לספור את עם ישראל שוב, אחרי שהייתה את המגפה, ונהרגו 24,000 מישראל. אז השם מצווה למשה רבנו לספור שוב את בני ישראל. זו סיבה אחת למניין. סיבה נוספת למניין, שמשה רבנו קיבל את עם ישראל במניין, עכשיו הוא הולך להחזיר את עם ישראל, להחזיר אותם כביכול לקדוש ברוך הוא, להעביר אותם הלאה למנהיג הבא, לרועי הבא, שזה יהושע, וסופרים עוד פעם את עם ישראל. בכל אופן, בספירה הזאת שיש לנו הפעם, אז יש משהו מאוד מעניין. כשמופיעות המפורטות השמות של המשפחות של בני ישראל, השמות של כל אחת ואחת מהמשפחות של יוצאי מצרים, אז התורה מוסיפה, כמעט אצל כולם, התורה מוסיפה את האותיות י' וה' בהתחלה ובסוף של השם. משפחת החנוכי לחנוך, אז הייתי חושב שאולי זה יקראו למשפחה משפחת חנוכי, אבל קוראים למשפחת החנוכי לפלו, משפחת הפלוי, לא משפחת פלו, משפחת הפלוי. וככה כמעט בכל המשפחות, חוץ מאשר משפחות שבאופן טבעי יש להם כבר י' וה' בשם, כמו אמנה וכדומה. חז"ל דורשים על התוספת המיוחדת הזאת את הפסוק בתהילים, שבטי יה עדות לישראל, שהי' וה' בהתחלה ובסוף של כל אחד מהשמות הוא מעיד, זה העדות על עם ישראל. מה זאת העדות הזאת? איזה מין עדות זאת? אז העדות הזאת היא באה בשביל לדחות כל מחשבה שעלולה להיות שחס וחלילה המצרים שלטו בנשות ישראל. אם למישהו יש איזה סברה שיש איזה פגם בייחוס של המשפחות, הקדוש ברוך הוא אומר, אני מעיד את השם שלי י' וה', את שתי האותיות מהשם שלי בהתחלה ובסוף של כל משפחה. וככה גם רש"י אומר, רש"י אומר לנו, לפי שהיו האומות מבזין אותם, אומות ביזו את עם ישראל, אומרים, מה אלו מתייחסים על שבטיהם? הם ככה אומרים, זה שבט כזה וזה שבט כזה. סבורין הם שלא שלטו המצרים באימותיהם? אם בגופם היו מושלים, הרי המצרים משלו בגוף של היהודים, הם התעללו בהם, הבידו אותם בפרך. אז היו אומרות, אומות העולם היו אומרות, אם בגופם היו מושלים, קל וחומר בנשותיהם. לפיכך הטיל הקדוש ברוך הוא שמו עליהם, ה' מצד זה ויוד מצד זה, החנוכי הפלוי. לומר, מעיד אני עליהם שהם בני אבותיהם. וזהו שמפורש על ידי דוד, שבטי יה עדות לישראל, שהיוד וההי זה העדות לעם ישראל. זה מדרש מאוד יפה שמראה לנו עד כמה הקדוש ברוך הוא שם את עצמו על על העדות של להעיד על הנאמנות שיש אצל בני ישראל, על טהרת בני ישראל. אבל בפשטות, למי זה נצרך? לאיזה משפחות זה נצרך? שיעידו על הכשרות שלהם בפשטות. זה רק על המשפחות על יוצאי מצרים, כל מי שנמנע כאן זה יוצאי מצרים. ועל אלה שהם יוצאי מצרים, אז היינו עלולים לחשוב שאולי אפשר להגיד שקרה משהו במצרים. גם אומות העולם שהיו מבזין את ישראל, הם ביזו אותם ביחס לאותן משפחות שיצאו ממצרים. ולמרות זאת, אנחנו רואים פה משהו מאוד מעניין, שהעדות הזאת היא כתובה גם ביחס לשלושה שבטים, לא רק למשפחות, לא רק בני השבטים, אלא יש שלושה שבטים, שלושה מבני יעקב, שגם התורה מוסיפה להם ה' בהתחלה ויוד בסוף. מי אלה שלושת השבטים האלה? שבט הראובני, לא ראובן, הראובני, ה' בהתחלה ויוד בסוף, השמעוני, לא שמעון אלא ה' בהתחלה ויוד בסוף, והזבולוני. אז הנה שלושת השמות האלה, השבטים האלה, ראובן, שמעון וזבולון, התורה מוסיפה להם בהתחלה ובסוף את האות ה'. נשאלת השאלה, בשביל מה? הם הרי לא יוצאי מצרים, הם בני יעקב, אין כאן את החשש של של אומות העולם שיבזו אותם. אז באמת, צריך להתבונן ככה קצת בהיסטוריה הקדומה של כל אחד מהשבטים האלה. חז"ל, על בסיס פסוק ביחזקאל, הם מונים בני תשע מידות.
יש 9 מצבים בזיווג, של 9 סוגים של אנשים, שהייחוס שלהם הוא כשר, אבל יש להם איזה פגם בנשמה. הלשון בחזל שהם ממזרים ואינם ממזרים. יש 9 סיטואציות, יש כאלה שמוסיפים עוד 1/10, גם בני ישנה, אוקיי, אבל 9 או 10 סיטואציות שבהם, כאשר בני הזוג נמצאים ביחד, אבל האהבה ביניהם היא לא בשלמות, בעיקר כאשר הזיווג הוא לא 100% על הדעת של שניהם, אז הבנים שנולדים, גם האדם עצמו, גם האיש עצמו, אבל גם הבנים שנולדים, הם נקראים בני 9 מידות. יש שם למשל, לדוגמה, בני תמורה, שמישהו נמצא אפילו עם אשתו אחת, והוא חושב שהוא נמצא עם מישהי אחרת, אפילו שהיא אשתו אחרת. יש בני סנועה, שמישהו חלילה וחס שונא את אשתו, שהאישה חלילה וחס שונאת את האיש שלה, ואף על פי כן הם ביחד. יש בני מריבה שהם לא שונאים, אבל עכשיו הייתה להם איזה מריבה, ויש ככה רשימה של בני 9 מידות. אז עוד פעם, מה שמשותף לכל בני 9 המידות האלה, שהייחוס שלהם הוא ייחוס קשר, אבל יש להם איזה פגם בנשמה, עד כדי כך שהיו הרבה שאמרו שזה מפריע באמת גם לעבוד את השם שלהם, שזה אנשים שקשה להם לעבוד את השם. הפסוק ביחזקאל אומר, ובאותי מכם הפושעים והמורדים, שאומרים חזל מילה, הפושעים והמורדים, אלה אותם בני 9 מידות. אז שוב, כל 9 מידות האלה זה אנשים שיש פגם כלשהו בנשמה שלהם, והפגם הזה הוא בגלל שיש איזה חיסרון באהבה ובדבקות שאמורה להיות בין ההורים שלהם בזמן הזיווג. זה ככה במאמר מוסגר, רק זה דבר שברור לכולנו עד כמה צריכה להיות אהבה, עד כמה גם בזמן החיבור הגשמי חיוני שהחיבור הרוחני ישלם, עד כדי כך שגם לצד השני, רבי יעקב מאמלין בסידור בית יעקב, הוא אומר משהו שהוא פלאי פלאים. הוא אומר שכשיש מישהו, גוי שמתגייר, בלשון חזל זה לא גוי שמתגייר, זה גר שמתגייר, אז הוא אומר, מאיפה זה בא לו? מאיפה פתאום מישהו נולד לאבא גוי ואמא גויה? מאיפה פתאום הוא מחליט להצטרף לעם ישראל? אז הוא אומר שכאשר בזמן הזיווג, אצל גויים, אצל איש ואישה שהם לא יהודים, אם בזמן הזיווג יש ביניהם אהבה אמיתית, ולא רק אהבה שהיא תלויה בדבר לבדה, כמו שכתוב בספר התניא, שאצל גויים אז המידה שלהם, שכל טיבו דעבדין אומות העולם לגרמי הוא עבדין, שכל דבר טוב שגוי עושה, הוא עושה את זה אך ורק מתוך אינטרס, מתוך נגיעה אישית. אז בוודאי שבזיווג זה המקום שהכי עלולה להיות סכנה כזאת, שכל אחד הוא עושה את זה אך ורק להנאתו ואך ורק לטובתו. ואצל יהודים בוודאי שכל מה שצריך להיות זה אך ורק התמסרות והתחשבות לזולת, לבן הזוג ולבת הזוג. אז אומר רבי יעקב עמדין, אומר כזה דבר, הוא אומר שאם יש שני בני זוג גויים, ובזמן הזיווג יש באמת אהבה אמיתית ביניהם, אהבה טהורה, באמת כל אחד רוצה את הטובה של השני, את הטובה של בת הזוג, של בן הזוג, וכל אחד מהם הוא באמת באמת אוהב את השני, אז הבן שלהם יש לו כבר נשמה עם פוטנציאל לגיור, סיכוי סביר מאוד שהבן שלהם יתגייר, הוא לא אומר את זה, אבל בפשטות, בעצם ככה הם מעניקים לבן שלהם את הנקודה היהודית. מהי הנקודה היהודית? הנקודה היהודית שאכפת לי לא רק מעצמי, שאני עושה טוב לא רק מעצמי, לא רק בשביל עצמי, אלא אני עושה טוב באמת, באמת כי אני רוצה לעשות טוב. שאצל יהודים בטבע שלהם, בטבע של הנפש הבהמית שלהם, שהם בישנים, רחמנים וגומלי חסדים, רוצים לעשות טוב באופן טבעי, לא רק מתוך איזה נגיעה אישית. בכל אופן, אז זה רק היה להדגיש עד כמה האהבה והדבקות בין ההורים בשעת הזיווג, עד כמה זה דבר חשוב ועד כמה זה דבר קדוש, וזה דבר שמשפיע לאורך כל החיים. כמו שהרמב״ם אומר, הרמב״ם אומר שמי שמקדש את עצמו בשעת השמש, אז יוצאים לו בנים שהם בנים טובים וצנועים. הוא אומר שמי שנוהג כמו כל העם, כמו כל האנשים הגרועים, אז יוולדו לו כאלה בנים, כמו אותם האנשים. בכל אופן, אז אנחנו ראינו שאצל ראובן, שמעון וזבולון, התורה מוסיפה להם י' ו-ה',
לשם שלהם, למרות שהם בנים של יעקב, למה? איך זה קשור לסיפור הזה של התשע מידות, בני תשע מידות? אז בזה שהתורה מוסיפה להם, אז היא מעידה, זה עדות על מה? שבטי יה עדות לישראל, זה עדות על מה? זה עדות שגם אצל שלושת השבטים האלה, גם אצל ראובן, גם אצל שמעון וגם אצל זבולון, אז אין שום בעיה חס וחלילה בנשמה שלהם, אין שום בעיה חס וחלילה ביחס לזיווג שממנו הם נולדו, הזיווג בין ההורים שלהם, בין יעקב ולאה, ולכן הנשמות שלהם הן בשלמות הכי הכי גדולה. למה דווקא לשבטים האלה? כי דווקא אצל השבטים האלה אנחנו צריכים את העדות הזאת, בגלל שבמבט ראשון היינו עלולים לחשוב שהשבטים האלה הם שייכים לאחד מאותם בני תשע מידות. למה? נתחיל מראובן. ראובן הוא נולד מהטיפה הראשונה של יעקב, כך הוא אומר לו, ראובן בכור יעתה, כוחי וראשית עוני. זאת אומרת, מאיזו ביאה ראובן נולד? ראובן נולד מהביאה הראשונה שיעקב בא אליה. מה היה בביאה הזאת? זה היה בליל הכלולות של יעקב ולאה. מה יעקב חשב? יעקב היה בטוח שהוא נמצא עם רחל. ככה הוא היה בטוח, הוא נתן אפילו לרחל סימנים, והיא נתנה אותם ללאה. אז מה היה באמת? יעקב נמצא עם לאה, בגוף שלו, בגשמיות, הוא נמצא עם לאה, ובמחשבה, מה הוא חושב? במחשבה הוא חושב שהוא עם רחל. אוקיי, זה בדיוק תמורה, רחל מתחלפת לו בלאה. ולכן התורה צריכה להדגיש, שאין פה שום פסול חלילה וחס של בני תמורה, שלא נחשוב שאצל ראובן, אז יש איזה, את העניין הזה של בני תמורה, שזה בדיוק ההגדרה של בני תמורה. הגדרה בחזל של בני תמורה, שבא על אחת מן השב, לא חלילה וחס, שמישהו עם אשתו והוא חושב על אישה אחרת שלא אשתו חס ושלום, בוודאי שזה, לא בשוף תנה הסכינן, אבל שמישהו נשוי לשתי נשים, הוא בא על אחת מן השב, וכסבור שהיא צרתה, זה ממש הסיטואציה כאן, שהוא בא לאה, והוא בטוח שרחל, הייתי יכול לחשוב שזה בני תמורה, לכן התורה מעידה הראובני, שמה את ההי ואת היוד, את האותיות משם השם, בהתחלה ובסוף של השם של ראובן, בשביל שאנחנו נדע שאין כאן את החשש הזה. בהמשך אנחנו נחזור בעזרת השם להבין יותר טוב למה באמת אין כאן את החשש הזה. מה קורה אצל שמעון? כששמעון נולד, לאה נותנת לו את השם. מה היא אומרת? היא אומרת, כי שמע השם, כי שנואה אנוכי. ככה היא אומרת, לכן אני קוראת את השם שלו שמעון. כי השם שמע שאני שנואה. אז מה הייתי יכול לחשוב? היינו חלילה וחס יכולים לחשוב ששמעון הוא בן שנואה. הנה, אפילו לאה אומרת, שמע השם ששנואה אנוכי. אז לכן התורה מדגישה לנו שחס ושלום, אין שום שם של פסול בשמעון, לא של בני שנואה. שמה זה בני שנואה? בני שנואה שבאמת מישהו חלילה וחס, הוא שונא את אשתו, ואז מה קורה בזמן הזיווג? בזמן הזיווג הוא באמת חושב אולי על מישהי אחרת, מתוך שהוא שונא אותה. וגם שאין פה חלילה וחס אפילו לא נגיד בני שנואה, אולי לא שונא, אבל לפחות שיהיה פה איזה בני מריבה. מה הבדל בין בני שנואה לבני מריבה? בני שנואה הוא שונא אותה, חלילה וחס, מישהו שונא את אשתו. אבל בני מריבה, אז שהיא לא באמת שנואה, אבל באותו זמן הם נמצאים במריבה, באותו זמן הקשר הנפשי שביניהם הוא לא בשלמות. אז לכן התורה מדגישה לנו, היא שמה, אומרת השמעוני, היא שמה את האות י' ואת האות ה', בתחילת השם של שבט שמעון, שאנחנו נדע שהשם מעיד שאין פה חס וחלילה שום נקודה של שנאה. מה עם זבולון? זבולון הוא הבן האחרון של לאה. ללאה נולדים עם שישה בנים ובת, ולאורך כל הדרך הייתי עלול לחשוב שבאמת משהו פה הוא לא לגמרי כמו שצריך. התורה אומרת שגם אחר כך, שלאורך כל חיי הנישואין, אז עדיין יעקב מעדיף את רחל על פני לאה. ולכן גם אצל זבולון, התורה מוסיפה את ההי ואת היוד, שהוא הבן האחרון של יעקב, של יעקב ולאה, הבן האחרון של לאה מיעקב. וגם כאן אנחנו חותמים בעצם את הסיפור של בני לאה, ואנחנו אומרים שמהתחלה עד הסוף, עד זבולון, שנדע שגם כל הילדים באמצע, הם כולם לא בני שנואה חלילה, שכל הבנים שלהם כולם בנים כשרים, בנים מיוחסים ליעקב בתכלית השלמות, וגם בכוונת הלב, לכן גם אצל הבן האחרון, אומרים לנו שנדע שגם אצלו ולאורך כל הדרך, יעקב באמת חלילה וחס לא שנא את לאה. אפשר לראות רמז מאוד מאוד יפה לזה שיעקב באמת אוהב גם את לאה,
והרמז הזה גם בזמן ההיריון, גם בזמן לידה של שלושת השבטים, נתבונן כמה שווה הגימטריה של שלושת השבטים. אז יש לנו את ראובן, את שמעון ואת זבולון. זבולון כתוב רק עם וו אחת בהתחלה. אז ראובן, שמעון וזבולון, זבולון עם וו אחת, בגימטריה זה יוצא ואהבת לרעך כמוך. שידוע שאריזל אומר שעיקר ואהבת לרעך כמוך, עיקר אהבת ישראל, זה דווקא באותה נקודה שבה איש עם אשתו, ובכלל ביחס בין איש לאשתו, שעיקר אהבת ישראל היא בין איש לאשתו. נחזור עכשיו קצת אחורה. אצל שמעון ואצל זבולון, ואצל כל בני לאה, זה פשוט להבין שחס וחלילה הם לא בני סנועה. יעקב אבינו, הוא בחיר האבות, ברור שהוא לא שנא את לאה, אז הלאה אומרת כי סנועה אנוכי, אבל הוא אוהב אותה, ויש לו אהבה שלמה ללאה, הוא לא היה חי מישהו שהוא שונא אותה. אמנם את רחל הוא אוהב יותר, אבל עדיין הוא אוהב לגמרי את לאה. אבל מה עם ראובן? אמרנו קודם אצל ראובן שהוא לא נקרא בן תמורה, אבל הוא מיוחס לגמרי ליעקב, שאין פה שום בעיה בכוונה חלילה. אבל הוא באמת כן היה לכאורה, הסיטואציה היא כן סיטואציה של בני תמורה. שוב, ראובן בלילה הראשון היה עם לאה, הוא חושב שהיא רחל, באמת לבן רימה אותו. אז למה אנחנו, איך אנחנו יכולים לבוא ולהגיד שראובן הוא לא בן תמורה? אז באמת בשביל זה צריך להגיד שבליל הכלולות, כשיעקב מגיע לזיווג הראשון שלו עם לאה, אז היה לו איפשהו איזה ספק, במודע או לא במודע, אבל היה לו ספק למי הוא באמת בא. וזה מתאים ליעקב. אוקיי, יעקב יודע שלבן הוא רמאי, לכן הוא עושה איתו כמה תנאים ברחל, בתך, קטנה, ויעקב בעצמו הוא גם יודע שאפשר להחליף אחים, שאפשר להטעות כשמחליפים אחים. בדיוק אמא שלו, והוא עשו את זה ביחד לאבא שלו, הוא בא לאבא שלו, ואבא שלו יצחק חשב שהוא עשיו. אז ליעקב איפשהו בוודאי, שיש לו בלב איזה סוג של ספק, עם כל זה שהוא אמר רחל, בתך הקטנה, עם הסימנים, עם הכל, אז יעקב עדיין, יש לו בלב איזה חוסר ודאות, עם מי הוא באמת נמצא. מה עושים כשיש חוסר ודאות כזה בלב? אז יעקב באמת צריך להגיד שבלב שלו הוא באמת החליט שאני הולך על האמת. אני לא יודע עם מי אני נמצא, אני חושב שאני עם רחל, בבוקר הוא רואה שזאת לאה, אבל הוא אומר, גם אם אין לי ודאות ביחס למי שאני נמצא איתה, אני הולך על האמת, אני מכוון לשם שמיים, אני מכוון לשם אמת. והדבר הזה זה גם מלמד אותנו דרך של עבודת הצדיקים, כתוב שכל הזיווגים של יעקב ורחל, יעקב ולאה, אז הזיווגים של צדיק עם השכינה, שכתוב ששכינת העילה זה הסוד של לאה, השכינה העליונה ושכינת התתאה זה הסוד של רחל. וכל צדיק אמת, מה הוא רוצה באמת? מה כל יהודי, וגם איך כולם צדיקים? כל יהודי הוא צדיק אמת. אז מה כל יהודי רוצה? כל יהודי באמת הוא רוצה להידבק בשכינה. כל יהודי, כל הזמן הכוונה שלו היא להידבק בשכינה. מבחינתו זה לא משנה אם זה שכינת העילאה, שזה סוד לאה, אם זה שכינת התתאה, שזה סוד רחל, מה זה משנה? מה זה משנה? אני רוצה להידבק בשכינה. נדגיש את זה קצת יותר בפועל בעבודה, מה זה אומר? שכל צדיק, ועוד פעם, ואומר, כולם צדיקים, כל יהודי, מה הוא רוצה? הוא רוצה לעשות את מה שהשם רוצה, כמו שאני מבין, כולנו רוצים לעשות נחת להשם יתברך. אני יודע איך לעשות נחת? אני חושב שאולי ככה, אני חושב שאולי ככה, כל יהודי מנסה לעשות את רצון השם, לפי ההבנה שלו, כמו שאני מבין, ככה אני מנסה לעשות את רצון השם. ואחרי כל זה, אחרי כל ההשתדלות, אני יודע, היום יש לנו את התורה, אז כתוב בתורה את רצון השם, ועדיין, בדיוק דיברנו על זה אתמול, על העניין של פנחס, פנחס עושה מעשה, שהלכה ואין מורין, כן, זה בדיוק דוגמה לכך, שבן אדם אומר, אני לא הולך רק על גשר של ברזל, יש מה זה ללכת אל גשר של ברזל? ללכת אל גשר של ברזל, זה להיות כל הזמן בטוח שאני לגמרי בסדר, מישהו יכול להיות בטוח שהוא לגמרי בסדר? אבל יוחנן בן זכאי בסוף ימיו בכה אמר, אני לא יודע באיזה דרך מוליכין אותי, כל החיים אני ניסיתי לעשות את רצון השם. כולנו רוצים כל החיים לעשות את רצון השם, אנחנו מנסים כמו שאנחנו מבינים. אבל אחרי כל ההשתדלות, כמובן שבכל מצווה ובכל דבר צריך לעשות השתדלות, אחרי כל השתדלות, אנחנו חושבים שאנחנו יודעים מה הדרך, מה היה, אז אנחנו מתכווננים לאיזה נקודה מסוימת. בסדר, ואחרי כל ההתכווננות, ואחרי כל ההשתדלות, הכוונה שלנו צריכה להיות כוונה של תמימות. אוקיי, כוונה שאנחנו רוצים לעשות שמה שיהיה כמו שהשם רוצה. לעשות את כל הדברים, שהכל יהיה כמו רצון השם.
גם אם זה לא הולך בדיוק כמו שאני מבין, יכול להיות שאני רציתי איזה משהו ופתאום זה לא הלך, יש כל כך הרבה מציאויות, סיטואציות כאלה, שמישהו רוצה לעשות איזה מצווה ופתאום יוצא לו משהו אחר, בשוגג, במזיד, בצורה כזאת, בצורה אחרת. בן אדם יש לו את ההבנה שלו מה צריך לעשות, ויש לו רצון, ויש לו השתדלות, ופתאום השתדלתי לעשות את רצון השם, פתאום יוצא לי משהו אחר, פתאום יצא לא כמו שרציתי. אז מה צריכה להיות הגישה שלי, מה צריכה להיות הכוונה שלי, שאני מכוון לתמימות, מכוון לאמת, לאיך שצריך להיות. אוקיי, אני חשבתי שאני יודע מה הרצון של השם, ואני מכוון לאיך שצריך להיות. וממילא, הכוונה של כל אחד, הכוונה של כל צדיק, היא כוונה אל המציאות, כמו שאני רואה את המציאות, אבל שוב, אני יודע שבתוך המציאות הזאת, היא מאיר הרצון של השם, שכל מה שאני עושה, זה לשם שמיים, זה בשביל לעשות להשם יתברך נחת, לשמח את הקדוש ברוך הוא. אותו דבר גם בין איש ואישה, בכל ה... זה התמימות, זה הנושא שאמרנו, שעיקר הנושא שלנו, על מה רוצים לדבר בכל הסיפור הזה, זה שתהיה את התמימות הזאת, לא רק בעבודת השם הכללית, אלא גם בעבודת הנישואין. מה זה התמימות? עוד פעם, התמימות בעבודת השם הכללית, זה לבוא ולהגיד שאני עושה את כל ההשתדלות שלי, את כל מה שאני יכול לעשות בשביל לעשות נחת להשם יתברך. והשם גומר בעדנו, אני עושה את ההשתדלות שלי, ואיך שיצא, מה שיצא, אני יודע שזה הרצון של השם. מה קורה אצל איש ואישה? אוקיי, ממש נבוא אפילו לסיטואציה כמו עם יעקב. בכל איחוד שיש בין איש ואישה, הם צריכים לדעת, שוב, אז לפני כן מכינים את עצמם, ומבקשים ורוצים, וגם מזמן האיחוד צריך שטהרת הלב וטהרת המחשבה, ורוצים להמשיך נשמה קדושה, אבל אנחנו לא יודעים מה יוצא בסוף. מה אנחנו כן יודעים? אנחנו יודעים שיש איזו תמימות. אנחנו יודעים שמהשם יצא הדבר, מהשם אישה לאיש, שכל הניסויים בינינו, כל היחס של הזיווג, זה הכל מגיע מהקדוש ברוך הוא. ולכן, עם כל הכוונות ועם כל מה שצריך, הכוונה הכי חשובה, זה לכוון את הלב לרצון של הקדוש ברוך הוא. שאנחנו עושים את מה שהשם יתברך רוצה, כשאיש ואישה, מזדווגים יחד, אז לכוון את זה, שזה מה שאנחנו רוצים. רוצים לעשות את מה שהשם יתברך רוצה. ואנחנו עושים את כל ההשתדלויות, את כל הדברים, אבל זה הכל לכוון לרצון של השם, איך שהשם רוצה. ומה שהשם ימשיך, ואיך שהוא ימשיך, שזה הכל יהיה לנחת להשם. וזה בדיוק, הראש, זה מה שלומדים מיעקב אבינו. שיעקב אבינו בעצם, באיזה מציאות שלא נמצא, הוא אומר, זה רצון השם. שוב, הוא מכוון לרחל, והוא חושב שזאת רחל, אבל הוא באמת לא חושב שזאת רחל. זה לא משנה אם זה רחל או לאה, הוא חושב על הקדוש ברוך הוא. הוא חושב על זה שרצון השם יהיה. והדבר הזה הוא לא רק בייחוד הגשמי בין איש לאישה, הוא בכלל בזוגיות. הרמז הכי חשוב, אמרנו, מהשם אישה לאיש, כתוב שבשלושה מקומות, כתוב שכל הסוד של השידוכים, זה משהו מופלא שהוא רק מהקדוש ברוך הוא, וחז"ל אומרים שזה נכתב בתורה ונשנה בנביאים ונשלש בכתובים. זאת אומרת, גם בתורה, גם בנביאים וגם בכתובים זה רמוז. בתורה כתוב, מהשם יצא הדבר. זה מה שאומרים המשפחה של רבקה, כשאליעזר מספר להם את כל הסיפור, איך הוא מצא את רבקה. בנביאים זה סיפור לא כל כך טוב, זה שבלעדו אבי ואמו כי מהשם היא. זה מסופר על שמשון שהוא רצה להתחתן עם פלישתית, ובכתובים זה הפסוק הזה, מהשם אישה לאיש. במקום אחר דיברנו על זה שמהשם אישה לאיש, זה המדרגה הכי הכי גבוהה. ומהשם אישה לאיש בגימטריה זה תשובה. עיקר עבודת התשובה היא בזוגיות, היא לבוא ולהבין שכל מה שקורה איתי, זה הכל בהשגחה פרטית, במיוחד בזוגיות. החל מאיך שאני פגשתי את אשתי, והכרתי אותה, והחלטנו להתחתן, והתחתנו, וכל מה שקורה איתנו כל הזמן, אז עם כל ההשתדלות שלנו, שהכל ילך כמו שצריך, ושהכל יהיה לנחת רוח להשם, העיקר זה לדעת שיש פה השגחה פרטית. לדעת שהקדוש ברוך הוא משגיח על כל פרט ופרט בשידוך שלנו, ובניסויים שלנו, ובזיווג שלנו. ועל ידי הדבר הזה, כשאני באמת מבין את הדבר הזה, יודע שכל מה שקורה בניסויים זה הכל בהשגחה פרטית. יש לי את התמימות הזאת, אז זה, ככה אני עושה תשובה, מהשם אישה לאיש בגימטריה תשובה. מכאן אנחנו מקבלים, כל בני זוג מקבלים את הכוח לחזור ולתקן את כל הפגמים שהיו, את כל הריחוקים שהיו, כל הכעסים, כל הדברים, כל הסיבוכים, וכל אחד ידע איניש בנף שכל אחד
כל זוג יודע איזה כל מיני סיבוכים ואיזה עניינים קורים. אבל כשאנחנו מבינים שזה הכל בהשגחה פרטית, אז זה הכל מתמתק. אוקיי, אנחנו מרגישים את הנוכחות, זה השכינה ביניהם, הנוכחות של הקדוש ברוך הוא בתוך הנישואין שלנו. שהשם יתברך משגיח על כל פרט ופרט אצלנו. חז"ל אומר, יש ביטוי שבן אדם צריך להיות כל ימיו בתשובה. כתוב שוב יום אחד לפני מיתתך. בן אדם יודע מתי הוא ימות, בן אדם לא יודע מתי הוא ימות, אלא צריך להיות כל ימיו בתשובה. ככה זה התשובה של הנישואין, זה התשובה בחיי הנישואין. שכל חיי הנישואין, כל רגע ורגע, כל שנייה, גם כשאנחנו ברצו וגם כשאנחנו בשוב, בעליות ובירידות, למעלה ולמטה, להרגיש כל הזמן שמהשם ישאלה, שהקדוש ברוך הוא משגיח לנו על חיי הנישואין שלנו. ועל ידי אמונה כזאת, אז בוודאי שהילדים יצאו הכי טובים, חלילה וחס, לא יהיה לא בני תמורה, לא בני סנועה, לא בני מריבה, אפילו לא בדקות שבדקות. זה כשבני זוג קושרים את המחשבה שלהם ואת הרצון שלהם כל הזמן לקדוש ברוך הוא ומרגישים את הנוכחות של הקדוש ברוך הוא בתוך חיי הנישואין, אז הנישואין הם הכי מתוקים, וגם הילדים בעזרת השם, הילדים הכי מתוקים, שנזכה כולנו בעזרת השם לנישואין מתוקים ולילדים מתוקים, ושנזכה באמת להרגיש איך הקדוש ברוך הוא משרה את השכינה שלו בבית של כל אחד ואחד מאיתנו, ואיך הקדוש ברוך הוא באמת משגיח על כל פרט ופרט בחיי הנישואין שלנו. שבת שלום ובשורות טובות.